נציב יום, יוכבד בת סעדה, תזכה לבריאות איתנה, ללא ניתוחים ושום כאבים, ותזכה לעלות לארץ הקודש בשמחה, לדירה נאה, זיווג הגון וכשר, בעל מידות טובות, תזכה לגאולה פרטית וכללית, ותמשיך לזכות הרבים בעושר ועושר, אמן ואמן. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. בעלו עד היום הזה מצרים, יודעים חסדו של יוסף. אז איך כתוב ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף? עד היום, 2020, אנחנו יודעים את החסד שעשה יוסף במצרים ולמצרים ולעולם כולו. אז איך זה לא ידע? אלא שהיה יודע וכפה טובתו. ולבסוף כפה טובתו של הקדוש ברוך הוא. הלמדת שכפיית הטובה הוקשה לכפירה בעיקר. זאת אומרת, אדם, נו, אפשר להפסיק לשחק שמה? ולבסוף כפה טובתו של הקדוש ברוך הוא. הלמדת שכפיית הטובה, אדם שכופה על הטובה, מה זה כופה? יש טובה וכאילו לוקח כלי וכופה עליה, כאילו היא לא קיימת. כפיית טובה זה מוקש לכפירה בעיקר. למה? כי כל מי שכופה בהתחלה בטובתו של חברו, סופו שכופה בטובתו של המקום של הקדוש ברוך הוא. לכן כפיית הטובה זה ממש מוקש לכפירה בעיקר. מצאנו שבתחילת גזרותיהם על ישראל, אז הם חיפשו תחבולות להינקות מנקמת הקדוש ברוך הוא. כמו שמובא במדרש, למה ציווה להרוג אותם על ידי המילדות? כדי שלא יתבע הקדוש ברוך הוא ממנו ויפרע מהם. מה עשה פרעה? שאני אוציא להורג אותם? אני אשלח את החיסונים לביבי, והוא ידאג לפעול ולהלחיץ את הרבנים ולצלצל אליהם גם אישית, שהם יגידו לחרדים שיתחסנו ויתחסלו, וככה בילי הדבילי פרעו של הדור הוא נקי. כאילו אני הם הסכימו, הם יודעים שאפילו אין להם ביטוח, אין מי שיבטח אותם אם ימותו, ואין פיצויים ואין כלום. כל החברות קיבלו שחרור מאחריות ומפיצים את החיסולים האלה בכל העולם. אבל הראשונים קודם היהודים, קודם כל היהודים. ועשה תרגילים, איך לא יתבע ממנו הקדוש ברוך הוא? גם הם עשו תרגילים, איך לא יתבעו אותם? לאו דווקא מהשמיים, שלא יתבעו אותם בכסף, הרי הם רוצים לעשות כסף. ואם ימותו הרבה, כל תביעה תהיה מיליארדים, אז הם יפסידו את הכסף. אז צריך לפתור אותם לגמרי מהתשלום הכספי. ומה שהחליטו אחר כך כבר, ראו שהם לא מצליחים עם המילדות, והיה להם תירוץ שהם יולדות בבית עכשיו. והן יודעות ללדת לבד, הן לא צריכות בית חולים, אי אפשר לחסל אותם כבר לבד. בבית חולים להגיד להם שיש הפלה וצריך הפלה, חצי המוח לא קיים וכו'. אז ראו זה לא הולך. אז החליטו להטביע את ילדי ישראל במים. הם יכולים עכשיו לשים במים חומרים שאנשים יתעקרו וידללו אותם, אין להם שום בעיה במקורות המים בכל המקומות. זה לא טרור עכשיו, זה טרור
עולמי של מדינות וראשיהן. אז מה שהחליטו להטביע את ילדי ישראל במים, בערו חכמים זיכרונם לברכה, כדי שלא ייפרע מהם במים. למה הם הלכו על מים? למה לעשות את הגזרה להטביע את ילדי ישראל במים? כי הקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה. אבל הוא הבטיח כבר שלא יביא מבול. שהוא לא יעניש את כל העולם במים. אז הם אמרו נעניש אותם במים, והוא כבר הבטיח שלא יעשה במים, אז במילא הוא לא יכול להעניש אותם. לפי שהיו יודעים שהקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה, והיו בטוחים שלא יביא מבול לעולם, לכך גזרו להטביעם במים. אבל טמבלים המצרים, כמו הטמבלים האלה של הדיפ סטייט, הם חושבים שהקדוש ברוך הוא מוגבל. נכון שהוא אמר שהוא לא יביא מבול לעולם, אבל להכניס אותם לים סוף להטביע אותם, איפה הוא אמר דבר כזה? אז הוביא אותם עד למים, והטביע אותם במים, כמו שהם עשו. זהו לא התחייב. הוא אמר שהוא לא יביא מבול על כל העולם ביחד. אבל על חלקים, צונמי, מי אמר? הוא לא אמר כזה דבר. ובסוף, כאשר משה ואהרון התייצבו לפני פרעה, התחיל לצעוק, מי אדוני אשר ישמע בקולו? עשה הצגה כאילו הולך לספרייה שלו ובודק בספרים אם יש אחד כזה עם שם כזה, אבל לא מצאתי. חזר, לא מצאתי. זה קונספירציה. זה לא דבר אמיתי. ועוד התייער שהוא בעצמו אדון העולם. כי הוא ברת הנילוס. לי יאורי ואני עשיתיני. אני בראתי את עצמי, הוא אמר. כן, כמו בילי את דבילי, הוא עכשיו רוצה לחות את השמש, שהיא לא תאיר יותר לפה, בשביל שלא יהיה חממה יותר מדי, התחממות גלובלית, אז הוא הולך לפזר את קרני האור המטומטם, הוא חושב שהוא שולט בכיפת העולם, וגמרנו, הוא יושב ומדריך את כולם, חייבים כולם, מי אתה, יא אפס אפסים, טיפס רוחה, אפילו לא. מי אתה? אתה בכלל בחורה היית, שינית את המין, אתה ואשתך, שני משונים. אז הוא אומר, לי יאורי ואני עשיתיני. פרעו הכיר היטב מי השם, אבל התנקר לגמרי לכפור בעיקר. כל זה היה הצגה כמובן, שהוא הלך לספרייה וחיפש וזה. הוא ידע מי הקדוש ברוך הוא, אבל הוא התנקר לכפור בטובה. שלח לו שליח טוב, שיפרנס את כל מצרים, שיציל את כל מצרים. כפר בטובה. וכך פרש הרמב"ן. למה המצרים לא ראו לנכון להכות את ישראל בחרב? דיברנו על זה השבוע. משום שזה היה בגידה גדולה להכות חינם את העם אשר באו למצרים במצוות המלך. אתה הזמנת אותם. אתה אמרת לי יוסף שיביא את אבי ואת כל משפחתו ושלחת עגלות שיביאו את כולם. אז הם באו. מה, אתה הבאת אותם בשביל לחסל אותם? זה נכון לעשות כזה דבר? להזמין אורחים בשביל להרוג אותם? וגם עם הארץ לא היו נותנים למלך לעשות חמאס כזה. לכן הטיל עליהם מס מתחילה. ואחרי כן ציווה בסתר למילדות להרוג זכרים. ואחרי כן ציווה כל הבן הילוד היורה תשליחו. זאת אומרת בהדרגה. בהתחלה מסכות, בידודים, אחר כך סגרים וכן הלאה. אחר כך מתקני כליה, דרכון ירוק, שעבודים, נטילת הרכוש, ביטול המזומנים. שעבוד גמור. וכאשר הותרה הרצועה, תקשיבו טוב, בסוף בסוף כשכבר זהו, הוא הבין שהוא שולט בעם כמו שצריך, היו נכנסים בלילות, המצרים מוציאים את הילדים משם.
זאת התוכנית, לקחת את הילדים של כולם, להגיד שאתה לא אחראי. עכשיו בארצות הברית, מחוקקים חוק שניתן לרופאים להיכנס לבתים, ואם הם רואים מישהו מההורים או מבני המשפחה משתעל, אז זה סימן שיש לו קורונה בלי בדיקות. ולוקחים את הילדים להפריד אותם שלא ידביקו אחד את השני. אם הילדים משתעלו, מפרידים מההורים שלא יהרגו את ההורים. אם ההורים משתעלים, לוקחים את הילדים בשביל שהם לא יהרגו את הילדים. בקיצור, לוקחים את הילדים. הרי כל הסטניזם הזה וכל הלוציפר והאילומיניישן זה הכל בשביל שהם סוגדים לשטן ומקריבים ילדים. חוץ ממה שמתעללים בהם וכולי מה שהתפרסם. אז פה באו גם כן ולקחו את הילדים. זה התוכנית, לבוא לקחת את הילדים. יקחו לכולם את הילדים. כבר עכשיו מראים להורים שאין שליטה על הילדים. אתה לא יכול לשלוח, אתה כן יכול לשלוח. אתה צריך ללמוד בזום, אתה יכול ככה. אתה צריך להביא את הילד לחיסון, אתה צריך ככה. אתה לא יכול ככה, אתה כן יכול ככה. שים לילדים מסכות, אפילו בן שנה, בן שנתיים, תחנוק אותו, שימות. אין בעיה. העיקר שהוא לא יפיץ מחלות. זה הגנה על כל העולם. הרי שכל מעשיהם של המצרים היה בהדרגה ללכת מן הקל אל החמור, עד שהתרגלו ותותר הרצועה לגמרי. עכשיו וואטסאפ, הרשעים הארורים, אומרים, יש להם את החברת בת, זה פייסבוק, אומרים שתוך חודש, אם אתה לא תחתום על כל ההסכם החדש שהם שולחים, שבו אתה מתיר להם להעביר את כל המידע עליך, בהתקשרויות שלך, במיקומים שלך, בכל הדברים, לפייסבוק, לשתף הכל, שכל המידע יהיה בידם, אתה תנותק מזה. למה הם עושים את זה? הרי גם עכשיו הם יודעים פחות או יותר את הכל. כמו שאני מבין, זה הניסיון לראות כמה החליטו שהם בטרים על הזכויות שלהם ועל החירות, והכל יהיה חשוף. זה הכנה ל-G5 ולבינה המלאכותית והשתלטות על האנשים בצילום שלהם, במרחב הציבורי ובכל מקום ומקום. ואם עכשיו מתוך נגיד 2 מיליארד, 3 מיליארד שצופים בהם, משתמשים בהם וכולי, יסכימו 90%, כי לא רצו לוותר על השירות הזה לתקשר עם אחרים, למרות שיש חלופות ופרסמנו, וצריך לעבור כמובן לחלופות ולא להסכים, כי בשבילהם זה הקנה מידה אם באמת אפשר לתוכנית בקלות להמשיך אותה, בגלל שהנה, כולם מבטרים על החופש, אומרים בפירוש, אתה יכול להסתכל בכל מה שאני עושה. אז תיזהרו, כולם לעבור למקומות ששלחנו. הרי שכל מעשיהם היו בהדרגה, ללכת מן הקל אל החמור ממנו, עד שיתרגלו ותותר הרצועה לגמרי. ואז כבר יהפך לשיטת רצח היהודים, ואז אפשר יהיה להרוג את כל מי שלא נשמע. אתה לא נשמע, אתה מסכן את הציבור, אתה עומד על שלך, בום, טרח, להתראות. זהו. כמו שעשו בסין. כמו שבצפון קוריאה מוצאים להורג מי שיש קורונה. כמו שעשו בתקופות קודמות, שהיו הבעבועות שחורות והכל, היו מכניסים אנשים להסגר ויורים בהם שמה, שלא יפיצו את המחלה. וכמו שלא עזו לקפור, תכף בקדוש ברוך הוא, אלא התחילו קודם עם יוסף לכפור בטובתו. בסוף הגיעו לכפירה בעיקר בקדוש ברוך הוא. למה? כי בהתחלה לא מלאם ליבם לפגוע באנשים נקיים עד שהוכשרה קרקע ושרה מהם הבושה. לכן שווה ברשע אבי אבות הטומאה, זה שהכין את האיפוס הגדול. הוא עשה שעון, אמרו לי, עוד לא ראיתי, שהולך אחורה, כאילו עד לנקודת האפס, הוא השאיר עוד איזה שבועיים וקצת, שאז כל העולם יקום לעתיד חדש. מי יודע מה יהיה באותו רגע, האם כבר לא יהיה מזומן, האם כבר יהיה ככה, הם רוצים לעשות כסף דיגיטלי, והם רוצים, כל מה שדיברנו בקיצור, הכל הולך להיות
צ'יק צ'ק יותר מהר ממה שחושבים. יכול להיות שזה מכוון ליום שביידן עולה, הבובה והדחליל של קמלה האריס. יכול להיות שכל זה ממתין לאותו רגע שאז יש להם שליטה סופית על כל העולם המערבי, על אמריקה, אין יותר חירות, אין ליברטי, זהו, שעבוד, סלייבורי. הנגיעה שחדה את פרעה ואת עמו לכפור בטובתו של יוסף, עד שהתרגלו לאט לאט בשקר, משם הגיעו לשיא השקר. את האמת הם ידעו נגד מי הם נלחמים, נגד הקדוש ברוך הוא, כמו היום. הסטניזם והכל זה נגד השם, זה המלחמת גוג ומגוג הרוחנית. ומשם הגיעו לשיא השקר, את האמת ידעו, אבל התנקרו אליה. וזה הטעם כשבאו משה ואהרון לפני פרעה, התחיל להתלוצץ ולחפש בספרים עם רשום שמו של הקדוש ברוך הוא. זו הסיבה שלא מצאו בשום מקום שם שמיים שנזכר, משום שבמתכוון חיפשו את הכהן בבית הקברות. אין כהן בבית הקברות, אתה רוצה למצוא במקום הטומאה, מקום עבודה זרה הכי גדול בערבת הארץ, אתה רוצה למצוא את שם השם. אז לא די שמתמכרים לתענוגי העולם הזה ומגבירים את התאווה על השכל, אז כל עשירי העולם הדיפ סטייט יש להם מיליארדים של מיליארדים, מאות מיליארדים, מאות מיליארדים כל אחד. מה יעשו? איפה יהנו? אז הם נהנים לשעבד אנשים, לעשות אותם נחותים, לדרוך עליהם, להרוג אותם, לעשות... זה רוצחים, כולם רוצחים, לא רוצחים בפוטנציאל, במציאות רוצחים. אין להם כבר שום תענוגים, הרי בארצות הברית יש סרטים אדומים. מה זה סרטים אדומים? שעושים מלחמות אמיתיות, הולכים לשבטים, נגיד באפריקה, ונותנים להם כסף לשני הצדדים, שיהרגו אחד את השני, ומצלמים לייב שהורגים ממש, לא שפריץ, רסק עגבניות. ממש! אז זה תרבות של עשב, עשב, על חרבך תחיה. אז לא די להם שמתמכרים לתענוגי העולם ומגבירים את התאווה על השכל, ולכן עשו את האי של ג'פרי והכל, של תאוות בהמיות מהבהמיות שאין כדוגמתם. ובזה הם גרועים אפילו מהבהמות. שהבהמות לא ניתן להם חוכמה, אבל אלה בהמי בהמות עם חוכמה. ולא רק זה, הם מטשטשים את גבול האמת וממציאים פילוסופיות חדשות שבשקר יסודם לטעות הבריות, כמו עכשיו. הם דאגו לעולם שלא יהיה עוני, שלא יהיה זה, ויהיה רווחה וכולם יהיו שווים. קומוניזם. אנחנו נחלק כסף לכולם בשווה, לא יהיה לכם רכוש פרטי, לא יהיה לכם דאגות, לא יהיה לכם כלום. נסגור לכם את כל החובות, נעשה איפוס. ריסטארט. New restart, the big restart, לא יהיה יותר. זהו, תחיו בשלווה, עבדים מתוקים, עם מסכות, שיהיה סימן היכר, שאתם עדיין עבדים והכל בסדר. וזה לטובתכם, כי אתם מהבלים, אתם כבשים, וכבשים צריכים רועה, ואנחנו הרועים שלכם, כי הרועים שלכם, אלה שצריכים להדריך אתכם לעבוד את השם, דאגו לעצמם. אז אם אתם דואגים לעצמם, הקדוש ברוך הוא אומר, אם ככה, אם אתם מוכנים לקבל עליכם בשר ודם, בלי לעבוד אותי, אז הנה אני אתן לכם משהו טוב שאתם תכירו. תכירו ותדעו מה החלפתם. בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. וכבר כתב חובת הלבבות על אלה שהחליפו את האמת בתענוגי העולם, שהם עושים בתניהם אלוהיהם בתורתם מלבושיהם. כל התורה של האנשים מסתכמת בביגוד, בלבוש, בבתים, בחיצוניות. בבטן זה האלוהים, נבלות וטרפות, חופשי. והם ממציאים 150 טעמים לתאר את השרץ של הקנאה והתאווה והכבוד.
ולא הועילו בזה כלום להסיר ממנו טומאתו, ורק סנוורו את עיני הבריות מלהבדיל בין טהור לטמא, עד שכולם נוטים אחרי השקר ואנשי השקר ובטוחים שזה האמת, ואילו אנשי האמת נחשבים קונספירטורים, מכחישי קורונה וכו' וכו'. אולם בשעה שהערפל הזה של טשטוש מתפשט בעולם, אז והיום, מה יעשה מי שמבקש את נקודת האמת להגיע למבוקשו? בלבול כזה בעולם, אתה לא יודע כבר מה עושים. עכשיו הפיצו עוד פעם סרטון מהבית של הרב קניבסקי, עוד אחד מהנכדים אוחז בידו ואומר לו, יש מגפה ועושים חיסונים ויש אישה ששואלת, עוזרים השאלה של האברך בצורה אחרת, ניתן על זה תגובה. לא הבנתי למה אתה מזכיר לו שיש מגפה, הוא יודע או לא יודע? אתה מודיע לו או מזכיר לו? מה הוא שכח? מה הוא לא יודע? מה הוא לא יודע מה חתם עכשיו שצריך לסגור את המוסדות וכן צריך ולא צריך וצריך להתחסן וזה מצווה וברכה ו... לא הבנתי, כל פעם מזכירים לו, מה? לא הבנתי. ועוד פעם פוחדת ולא פוחדת, ואם אמרתם שזה רוח הקודש, הכל רוח הקודש, אז מה זה מועיל? הרי זו שאלה לאישה אחת בת 35 שהיא פוחדת. אז אם הוא ראה ברוח הקודש זה אישה אחת, אז הוא ענה לאישה אחת. וגם אחרי שהוא אמר שזה לאישה אחת, אז מה אתה מפיץ את זה לרבים? אותו דבר היית נותן לאברך. הוא גם שאל על אישה אחת, למה לא נתתם לו וקלטתם אותו? אז מה הסיפור? מה הסיפור? איזה נכד אהבל? מה קרה פה? למה אתה מפיל את הרב בשטויות שלך, שנותנים לך בני הבית להוציא סרטון יותר מוצלח ממה שענינו עליו? דבר שני, אז הוא אומר לו, נו, אז לא צריך לדאוג. אז הוא אמר להתפלל. רגע, אז אם החיסון בטוח, למה צריך להתפלל? להתפלל, לא לברך ברכה שעשני בצלמו של הטמבל בשביל לקבל חיסון. למה להתפלל? אז הוא אומר, הרב יברך, למה צריך לברך? אם החיסון בטוח ונתן אותו הוראה לכולם, מה צריך לברך? ולמה הוא מברך את האישה של 35? וגם כל אלה שתרמו, אמרתם שלא היה להם קורונה. וגם שס בכלל אמרו, שס אמרו שמי שבוחר בהם לא יהיה לו שום חולי, בני חי ומזונה. אז למה מתים? למה מתים בשס? מה, הבטחות שקר? הרב עובדיה מסתכל מלמעלה והוא נותן ברכות והכל בסדר. חבורה של רמאים ונוכלים, לא יאמן כי... אז הוא נותן ברכה. מה נותן ברכה? למה צריך ברכה? ברכה זה החיסון! החיסון ירד מהשמיים! אמרו הרבנים, השם שלח את החיסון על ידי חסידיו הקדושים, הרופאים, ובילי הדבילי, הקדושים העליונים, שרק דרכם הקדוש ברוך הוא, דרך הזכאים האלה, הוא שלח את התרופה. הרי הם גלגלים חובה על ידי חייו. אז איך אתם יכולים להגיד שהחיסון הזה הוא טוב? אם הוא בא מהרשעים הארורים שרוצים לדלל את עולמו של הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות דבר כזה? לצנים זה לא יאומן כי יסופר. לצנים. רחמנא ליצלן. כן. אז מה עושים בשעה שיש ערפל כזה של טשטוש שמתפשט בעולם? מה יעשה אדם שמבקש את נקודת האמת להגיע למבוקשו? לזה אין עצה אלא למסור את עצמו, למסור את עצמו בכל יכולתו לבקשת האמת. הדבר הראשון שהיה צריך זה להעמיד דבר מול דבר, לשמוע את כל הצדדים. זה דבר מחויב. מה פירוש? פיקוח נפש. פיקוח נפש, אי אפשר לתת ברכות לפיקוח נפש. צריך לבדוק הכל. למה אין היום דיני נפשות? אין בית דין של דיני נפשות. השם מרחם אם היה, היו מוצאים להורג חופשי, הנה שולחים אנשים למוות חופשי בלי לבדוק. אין דיני נפשות היום, לא דנים דיני נפשות, אז איך הם דנים דיני נפשות? החיסון הזה זה דיני נפשות, או שיחיה או שימות. לא יאומן כי יסופר. בלי לדון, כשהיו דנים דיני נפשות, מתכנסים כולם, מינימום צריך להיות 23 דיינים, מתעטפים בתליתות, ושומעים את כל הצדדים, ואחר כך אפילו הם הוציאו פסק,
ולוקחים אותו לגרדום. אם בא מישהו וצועק יש לי זכות, מחזירים אותו בחזרה. כמה פעמים? דיני נפשות. ופה משחררים ברכות ולשם יחוד. שחרר את כולם, יאללה, שעזבו אותי. חלס, עניתי, ביי. לא יאומן כי יסופר. בלי לשמוע שום צדדים, בלי כלום. מראש מבטלים. דמיוינס, דמיוינס, דמיוינס. למה? הם רוצים לשבת בתחום הנוחות. אנשים חיים בהכחשה, בהכחשה. הם לא רוצים להאמין שיכול להיות שיש כנוניה עולמית. לא מוכנים. ככה היה במצרים. ככה היה בשואה. ככה היום. הכחשה. נו, תהיה רציני, כמו כל העולם נגד, מה אתה מדבר? מי ייתן להם? איך זה יכול להיות? ומה עברת עד עכשיו במשך שנה שאתה כבר עבד עבדים? מה שנשאר רק לחסל אותך, זה הכל. מה אתה מתפלא? אבל מי שימסור את נפשו בכל יכולתו לבקש את האמת, יקבל סייעתא דשמיא. והוא לא יטעה. אבל הוא צריך לצאת נגד כולם. כמו יתרו. יתרו! זנח את הכל. הוא פרסם עבודה זרה, הוא מחר עבודה זרה, הוא היה אפיפיור. אבל ברגע שהוא ראה שאין ממש בזה, ואין ממש בזה, ואין ממש בזה. זה רב שמוציא מתחת ידו ככה, וזה מוציא ככה, וזה מוציא ככה, וזה מוציא ככה, וזה אומר, הוא חתם, אז גם אני חותם. אין בהם ממש. אף אחד לא בודק ושומע את כל הצדדים. אין בהם ממש. הפקיר את הכל, עזב את הכל. אז הוא קיבל סיעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא שלח לו את משה איש האמת עד לבית שלו. אתם שומעים מה זה סיעתא דשמיא? כשמישהו מבקש אמת באמת ומוחק את כל השקר והשקרנים, הקדוש ברוך הוא שולח לו גם את משה רבנו עד הבית, והוא נהיה חותן משה. דבק, דבק. וזוכה גם לפרשה בתורה. לא יאומן כי יסופר. זאת אומרת, גם כשיש חושך וערפל בכל העולם, כמו שכתוב בפסוק, כי החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, אבל עלייך יזרח השם, אם תרצו תוכלו לראות את האמת. האמת והאור נמצא. אמנם החושך מחשיך, וגם בילי הדבילי רוצה להחשיך את השמש, לאחות אותה. ממש חושך הוא רוצה לעשות. אבל האמת תמיד נמצאת, וצריך לחפש. אבל זה רק אחרי מסירות נפש, לבטל את כל השקר. אם תישאר מחובר לשקר, לעולם לא תגיע לאמת. זה נקרא ערבוביה. ככה היה העולם בהתחלה. חושך ואור משמשים בערבוביה. עד שהשם אמר, יהי אור, ויהי אור. הבדיל את האור מן החושך. ככה האדם צריך להחליט שהוא שורף את כל השקר. הוא מברר הכל מהתחלה עד הסוף. אם לא, לא יעזור לך שום דבר. כאשר היו ישראל שקועים בתוך שעבוד מצרים כעבדים לעובדי עבודה זרה, כעבדים ללוציפר, לסטניזם. עכשיו כולם עבדים שלהם, של הבונים החופשיים. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, כאשר אני בא אל בני ישראל בשליחות המקום ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? ענהו השם אהיה אשר אהיה. מה זה אהיה אשר אהיה? אהיה עמם בגלות זו ואהיה עמהם בגלויות אחרות. אהיה אשר אהיה, זה עוד יחזור עוד פעם. עוד פעם זה יחזור. בפרש רשי באותה שעה היה מבקש משה רבנו שיודיע לו הקדוש ברוך הוא שמו הגדול. ולכן הוא שאל מה שמו? מה ענה לו השם? אהיה אשר אהיה. אהיה עמכם בצרה זו ואהיה עמכם בצרות אחרות. התסריט הזה יחזור עוד פעם. לא פעם אחת.
כמה פעמים. גם בשואה היה אותו דבר. בהתחלה הבינו שזה רק ככה, כועסים עליהם קצת, ואחר כך ככה, ואחר כך מגבילים אותם, ואחר כך דואגים להם, ואחר כך לוקחים אותם להתקלח, ישר לכבשנים. ומסביר הרמב"ן, כי משה ביקש שיגיד להם הקדוש ברוך הוא את השם שיורה הוראה שלמה על מציאותו של הקדוש ברוך הוא ועל השגחתו. והקדוש ברוך הוא ישיב לו, למה זה ישאלו לשמי? אין להם צורך לראיה אחרת, כי אהיה עמהם בכל צרתם, אבל אם יקראוני בעיניהם. אמרתי לכם כבר כמה פעמים, מאז שהתחילה הקורונה, כל זמן שלא יצעקו כמו במצרים, רק המצב יחריף. עד שיצעקו. בצרה קראתי ביענני. לא תגיעו למצב של צרה שאדם מרגיש, לוקחים לו כבר את הילדים ועושים לו, והרסו אותו ואין לו פרנסה ואין לו כלום. כל זמן שלא יצעקו לשם, אבל לא לצעוק רק לצעוק. הם חזרה בתשובה. אם יעשו כך, צ'יק צ'ק, הקדוש ברוך הוא ייתן מכה לכל הדיפ סטייט, אין לו בעיה. גל אחד הוא שוטף את כל אמריקה. אין לו שום בעיה. לא צריך לתת לו עצות. אבל נתן דוגמה. הנקודה היא שלא צועקים. צועקים על ביבי, צועקים על זה, במקום לצעוק לשם. אבל מה זה לצעוק? למה אתה צועק לשם? הרי הוא הביא עלינו את זה בגלל שאנחנו ככה. בגלל שאנחנו לא מבקשים להיות עבדים לשם. אנחנו מבקשים להיות עבדים בשר ודם. בוחרים בביבי הרי, זה עבדים לבשר ודם. ממנים דיקטטור ומאמינים בו. ואפילו רבנים מברכים אותו בתוך כדי הילולות. מה זה? אין כמו ביבי, מלך ישראל. לא יאומן כי יסופר. אין להם שום צורך לראיה אחרת, אומר הקדוש ברוך הוא, כי אהיה עמהם בכל צרתם, יקראוני בעיניהם. זאת הראיה הגדולה, שיש אלוקים בישראל. מתי? אבל בכל קוראנו אליו, אליו, אליו. הקריאה אליו, עם שינוי המעשים לטובה על פי התורה. ויש אלוקים שופטים בארץ. והקדוש ברוך הוא יראה איך הוא עושה משפט ברשעים, צ'יק צ'ה. יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו. ומביא שם ממדרש אגדה. מה זה אהיה אשר אהיה? אומר המדרש, כאשר אתה הווה עמי, כך אני הווה עמך. איך שאתה מתנהג איתי, כך אני אתנהג איתך. אהיה אשר אהיה. איך אני אהיה? איך שאתה איתי? כשם שאתה הווה עמי, כך אני הווה עמך. אם פותחים את ידיהם ועושים צדקה, גם אני אפתח את ידי. דוגמה, אתה פותח אתך לצדקה, גם אני אפתח את ידי ואתן לך, עשיר אותך. איך שאתה הווה איתי, אני איתך. אני אמרתי לתת צדקה, אתה עושה מה שאני אומר, גם אני אעשה מה שאני אמרתי שאני אעשה. איך שתתנהגו איתי, ככה אני אתנהג איתכם. אתם עדפתם מלכות בשר ודם. איך הוא כעס הקדוש ברוך הוא על עם ישראל? בשעה שעם ישראל ביקשו מלך, משמואל הנביא. הקדוש ברוך הוא כעס עליהם, מה? אמר להם שמואל, אתם לא רוצים מלך, אתם רוצים לא, שלא ימלוך עליכם הקדוש ברוך הוא. מה, אתם מעדיפים מלכות בשר ודם? ועוד אמרו, רוצים מלך ככל הגויים. מלך וטקס והכל וכו' וכו'. אתם בוחרים מלך, אין בעיה, נביא לכם מלכים ותראו לכם יטפלו בכם. והנה, המלך ביבי. תראו איך הוא מטפל בעם, נתן אותם נסייני בדיקות וחיסונים לחברות. בלי שום קהל וסרק, וגם את כל המידע עליהם הוא ימסור לחברות. סטטיסטיקות והכל. למה? כי הוא צריך לנצל מהמשפט, והוא צריך, יש לו כל מיני חשבונות פרטיים. איי איי איי, איך אמר שמיר עליו? שמיר, שמיר. שמיר היה ראש ממשלה, מה הוא אמר עליו? אתם יודעים?
מה, לא שמעתם מה אמר עליו? הוא אמר לו, זה ימכור את ארץ ישראל בשביל עצמו, בשביל מה שהוא רוצה. את ארץ ישראל הוא ימכור. ואמר עליו עוד מילים קשות, חבל על הזמן. זה בן אדם אינטרסנט. אוסף בקבוקים. לא יאמן כי יסופר. בשעה שכולם עשה אותם עניים, הוא דואג להחזרים, החזרי מס. לא יאמן. בשעה שכולם בפחד, הוא דואג שיהיה לו עוד הבטחה שעל המשפחה שלו ישמרו על חשבון המדינה עוד שנה אחרי. אדם אגואיסט שדואג רק לעצמו. בוגד בכל אלה שהלכו איתו. זרק את ימינה, לא ימינה, שמאלה זרק אותם. זורק הכל, לא מעניין אותו מאף אחד. רק הוא. ואיך יש אנשים מטומטמים, מצביעים לו וסוגדים לו והכל. זה העונש שלכם. קבלו ממנו, ממי שבחרתם, מי שיבחר בבחירות האלה יסבול סבל שאין כדוגמתו. אין במי לבחור, רק בשם. לא תבחרו בשם, תקבלו את מה שבחרתם. ומה שבחרתם זה שעבוד. ומביא לרעיון, איך בשעת אסתר פנים כזה בגלות מצרים, כשכבר שולטים הרשעים על גופם ועל ילדיהם, עובדים בפרך כבר, ולוקחים את הילדים, משקעים אותם בתוך הבנייה. אומר לו, השלמת את המכסה שלך בלבנים? אין בעיה, נשים את התינוק שלך השלמה ותטייח אותו. כי לא הספקת לעשות מספיק. תבן, לבנים, אין לך? אין דבר כזה, צריך להשלים את המכסה. לא השלמת, אז הילדים שלך ישוקעו בתוך הלבנים. וכשכולם סובלים כבר במצב כזה שהוא בדרך אלינו, הקדוש ברוך הוא משיב, אין שום צורך לראיות. מה זה מה שמו? לא צריך שום ראיות וגילויים על מציאותי והשגחתי. הכל תלוי בישראל. במידה שהם רוצים לראות שיש להם אלוהים קרובים, יכולים לראות. דברו איתי. תחזרו בתשובה, דברו איתי. תראו שאני קיים, תראו איך אני מטפל בכולם. אבל אתם לא פונים אליי. אתם מסתדרים לבד. אתם בורחים למדבר, אתם הולכים לקיבוץ, אתם הולכים לשם, אתם הולכים לזה. כאילו, אז מה? אז תצליחו נגד כל המדינה של הרשעים וכל העולם כולו, ואתם חושבים שבזה אתם תנצלו. הרי הגזרה היא גזרה. עד שאתם לא תפנו אליי ותבינו שאני הכתובת היחידה בעולם, לא תבשעו. ובמיוחד לפי מה שאמר הסבא, זכר צדיק לברכה, שהקדוש ברוך הוא היה מטעים את הבקשה של משה, שבשעה של סבל כזה, כמו שתיארנו, לא היה מספיק אמונה שהם קיבלו מאבותיהם. והיו צריכים לאמונה חושית כדי שיוכלו להתגבר על המצבים הנוראים שהיו שרויים בהם. ועל זה ענה לו הקדוש ברוך הוא, אבל הכל תלוי בהם. הכל תלוי בהם. הם רוצים לראות השגחה חושית? אין בעיה. אתם רוצים לראות בחוש איך אני מטפל באויבים? אין בעיה, אבל זה תלוי בכם. הטעם של הדבר, משום שעל ידי ביטחון, מגיעים לאמונה חושית. אם אדם בוטח בשם, אז הקדוש ברוך הוא יראה לו שהוא לא בטח בחינם. אם הביטחון הוא ביטחון אמיתי, השם יראה לו שהוא לא בטח בחינם, והוא יזכה לאמונה חושית. והרמב"ן כתב, ייתכן למאמין שלא יהיה בוטח. יש הרבה מכריזים על עצמם שהם מאמינים, אבל הם לא בוטחים בשם. אבל לא ייתכן כלל לבוטח שלא יהיה מאמין. מי שבוטח הוא ודאי מאמין. ואם הוא מאמין, אז הוא מאמין בחוש. זה לא סתם מאמין, קוראים לו מאמין. בשמיים קוראים לו מאמין. זה רק בגלל שהוא בוטח. והסבא אמר על הפסוק, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני,
והיה אדוני מבטחו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא יחזב ולא יאכזב. מי שהוא בוטח בשם הוא ברוך. והשם ודאי יהיה מבטחו. שלמות הברכה היא תמונה במידת הביטחון. ועל ידה מכיר את השם שהוא מבטחו. ולאמונה החושית הזאת מגיעים רק בזכות ביטחון. אם אין ביטחון בשם, ותולים בכל מיני שטויות, תולים בקבוצה כזאת שתלך למדבר, בקבוצה אחרת שתעשה ככה, ובקבוצה כזאת וכזאת, אז אתם לא בוטחים בשם. צריך לבטוח בשם, אבל צריך גם לעשות שינוי מעשים. שינוי מעשים, תשובה וזעקה אמיתית לשם. והקדוש ברוך הוא מחכה רק לזה. כשהגיעו לים, מה חיכה הקדוש ברוך הוא? שיצעקו אליו. לא צעקו, המצרים באים, הים מלפנים, כל סגור, לאן נלך? ימינה ושמאלה, אנחנו מוקפים. מה נעשה? מה תצעק אליי? צועקים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותנו צועקים אליו, יודעים שרק הוא ואין עוד מלבדו יכול להושיע. והגזרות באות בידיעתו ובהסכמתו בגלל מצבנו הרוחני. הרי הוא מחכה שאנחנו נביא את הגאולה בבחינת החישנה. הוא מצפה מאיתנו שאנחנו נבקש את הגאולה. אבל אנשים לא מבקשים גאולה, יש להם עסקים, הכל דופק, הכל בסדר, יש להם בלוויזיה. יש תוכניות, יש איזה, יש וואטסאפ, יש פייסבוק, מבזבזים את החיים על שטויות כל היום, מהבוקר עד הערב, אין זמן לקדוש ברוך הוא. אין לכם זמן בשבילי, אוקיי, תן לכם תעסק עכשיו, יאללה, סתום לכם את הפה, סתום לכם את הזה, לא ניתן לכם לראות לא תיאטרון ולא קולנוע ולא זה, ולא יהיה לכם פה ולא יהיה לכם כדורגל ולא יהיה לכם, אני אדאג לכל. אבל פלא פלאות, תראו איך הם מרשים להם לשחק כדורגל ו... כדורסל, והם מחבקים אחד את השני, ולוחצים ידיים אחרי כל סל ואחרי כל גול, וקופצים אחד על השני. לשחקנים אין וירוס, אין וירוס. הקהל שלו יבוא, לקהל יש וירוס, לשחקנים אין וירוס. הם כל כך שריריים, הם כל כך זה, שהווירוס לא מתקרב, הוא רואה כאלה שרירים, הוא לא מתקרב. אלמא דשיקרא. גזרות של דמיון. מי שרוצה לחיות בדמיון, גוזרים עליו גזרות של דמיון. אבל בפועל משעבדים אותו. לא רצית להיות עבד שלי, תהיה עבד לבשר ודם. אתם זוכרים את השיר ששרנו? אנו, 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 עבדו, דקות שבריחו, אנו, אנו, אנו. לא עבדו לעבדו. העיקר לא להיות עבד לעבד. אבל זה מה שבוחרים ישראל. בוחרים להיות עבדים לעבדים. וזה ממש עבדים לעבדים, כי ביבי, דיקי, הוא עבד של בילי, הדבילי, שהוא עבד של הדיפ סטייט. אז אם לא רוצים להיות עבדים ולא ממליכים, צעקנו בראש השנה, נמליכך מלך! נו, ואיפה זה? ובסוף הולכים להצביע בשביל ביבי. או לחרדים, חרדים. מה הם עשו לכם? מכרו אתכם עם כל החילונים, מכרו אתכם ואתם זה ואומרים לסגור את הבתי כנסת ומשפיעים על הרבנים, בטח זה מגפה, איפה מגפה? על פי הלכה אין פה מגפה בכלל, איך פוסקים בכלל שיש מגפה? אין מגפה בכלל, מספר המתים יותר נמוך מכל השנים, איזה מגפה? יש מגפה פוליטית, יש מגפה של כסף, יש מגפה של שטויות והבלים, איזה מגפה? וכל יום ממציאים. אתם הייתם לראות את הנתונים, שקרנים, בשעה שביבי אמר שיש את המחוסן המיליון ערבי בשביל שהוא יביא מנדט שתיים מהם, אז היו בסך הכל 411,000 מחוסנים. מה הבעיה לנפח? שכולם התחסנו. אתה יכול להגיד שכבר אתה בסיבוב שלישי, מה הבעיה? אין שום בעיה. יש לכם נתונים אמיתיים, הרי בתוך משרד הבריאות אומרים שהכל שקר. שאשא ביטון אומרת שהכל שקר, הנתונים שקר. במשרד הבריאות אומרים שקר. אומרים להם, תגידו, תצעקו בתי חולים, תצעקו שאתם מפוצצים, תצעקו מפוצצים.
נוסעים שם מצלמים ריקים. הכל שקר. אבל מה זה מגיע למי שחי בשקר? שיסבול מהשקר. אבל בשביל לזכות לאמת, אמרנו צריך מסירות נפש ולבטוח רק בשם. Thank you. המשך יבוא.